איך זה מסתדר? זאת השאלה שלך, איך זה מסתדר? זה לא בסדר. אתה רוצה שאני אסדר לך את זה? אוקיי. יש שלוש תפיסות, ארבע תפיסות, סתם יש יותר. תפיסה אחת אומרת, העולם בין 6,000 שנה בערך, זה של הדתיים. תפיסה שנייה אומרת, 14 מיליארד שנה של המדענים. תפיסה שלישית אומרת, העולם תמיד קיים, זו תפיסה של איזה פילוסופים כאלה ואחרים. תפיסה אחרת אומרת, העולם בכלל לא קיים. תפיסה אחרת אומרת, הוא גם קיים וגם לא קיים. תפיסה אחרת אומרת, מה אתה רוצה ממני? אוקיי? יש הרבה תפיסות. עכשיו אני אסביר לך מה האמת. האמת היא שכל התפיסות נכונות. כל התפיסות נכונות, השאלה בפרספקטיבות מסוימות. עכשיו הוא שואל שאלה ספציפית, הוא שואל איך התפיסה שאומרת שהעולם קיים 14 מיליארד שנה, ושיש הוכחות אפילו, איך זה מסתדר עם התפיסה שאומרת שיש המשכיות, נצחית, נצח, ללא התחלה, ללא סוף, נכון? כשאתה חווה את זה... כן, לא משנה, איך זה מסתדר, איך יכול להיות? אז אני אענה לך. מה שהם אומרים שקיים 14 מיליארד שנה זה נכון. אבל זה לא סותר את זה שהוא תמיד קיים. מה זה יכול להיות? תמיד קיים 14 מיליארד שנה. התשובה פשוטה. אתה יכול להגיד כמה זמן החדר הזה קיים, אתה יכול להגיד 10 שנים, ואתה יכול להגיד תמיד קיים. מה האמת? שהוא תמיד קיים 10 שנים? תלוי. אם אתה מסתכל על הצורה הספציפית הזאת, 10 שנים, אם אתה מוריד את הצורה, תמיד היה פה. מה אני מתכוון לומר? שהמדענים מדברים כמה זמן העולם קיים, הם מדברים על היקום שלנו, הנוכחי. יש פה עת, העת הזה נמצא בתוך זמן למקום, בתוך יקום, הם שואלים כמה זמן היקום הזה קיים. הם מתווכחים, ככה, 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 אבל גם אם נאמר שהיקום הזה קיים 14 מיליארד שנה, אבל המקיף שלו, מה שיותר גדול מהיקום הזה, קיים למסוף זמן. תבין את הבדל? זאת אומרת, הם מתווכחים מה הגיל של היקום שלנו, שאנחנו מכירים. הם לא מתווכחים מה הגיל של האינסוף שהיה לפני. נגיד שהיקום הוא בין 14 מיליארד שנה, ומה לפני? ואיך הוא נוצר? מפץ גדול. ונוצר מפץ גדול. ומה לפני מפץ גדול? X, סימן שאלה, נכון? אז הסימן שאלה זה כמה זמן היה קיים? אין סוף זמן. הבנת? זאת אומרת, כשאומרים אין סוף זמן, מתכוונים לסימן שאלה שהיה קיים לפני. הסימן שאלה שהיה קיים לפני הוא אין סוף זמן. היקום שלנו, תלוי מה אתה מודד. אם אתה מודד את החדר הזה, קיים זה. אם אתה מודד את החדר הזה פלוס המזגן, פחות זמן. תלוי מה אתה מגדיר. קיבלת תשובה לשאלה? מה הבנת? לא, את זה הבנתי. מה הבנת? תלוי איך מגדירים את זה. נכון, אם אתה אומר, נכון, בדיוק. תלוי על איזה עולם אתה מדבר. אם אתה מדבר על כדור הארץ, יש לו ויכוח כמה פה או שם. אם אתה מדבר על היקום, יש ויכוח. אבל אם אתה מדבר על הקיום כקיום, ובכלל זה אתה כולל גם את מה שהיה לפני המפץ הגדול, גם את זה אתה מגדיר כקיום, אז זה קיים במשך זמן. עכשיו יבוא המדען ויגיד, איך אתה אומר שזה קרה אין סוף זמן? הרי אנחנו אומרים שהזמן נוצר לפני 14 מיליארד שנה. למה אתה אומר שמה שהיה לפני קרה אין סוף זמן? איך אתה אומר כזה דבר? התשובה היא שאנחנו מדברים במושגים שלנו, במושגים, יש בזה הרבה תשובות, אבל אחת מהתשובות אומרת שכשאנחנו אומרים שמה שהיה לפני קרה אין סוף זמן, הכוונה בשפה שלנו. אבל מצד האמת, גם להגיד שזה קיים,